תבימו יד למעלה יד שנייה, כן, יד ימין יד שמאל, וואו, איך הוא עושים? יאללה רפונצל גם את, כן, תקשיב את המיקרופון, יופי, היי, למה רפונצל, הנה, תראו לי, נתן לי הכל, כן, כן, לא חזק, כן. וואו, פורטאי, איזה מוח, וואו, כולכם יודעים לרקוד פורטאי? גם אתה, אני אנסה. כן, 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 טוב אתה. סיבוב. ריברה, כזה פפאיה. מה, הלכתם לישון? מקום, מקום, כולם, מקום. יאללה. פסצת, מה זה פסצת? מה לך, זה צבא? וואו, איזה יופי. לא, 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 הוא סתם, הוא סתם, סתם. כפיים, כפיים.